אבל אולי מוקדם עדיין להספיד את מנהיג האק פרטי. דוקטור חי איתן ינאורג'ק מאוניברסיטת תל אביב, מכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון, שלום לך, בוקר טוב. בוקר אור, בוקר אור. כדאי לנו להתחיל ללמוד את השם של קמאל קיליצ'דאראולו, או שאנחנו מקדימים? דווקא אתה הצטיינת בזה, אני חייב להגיד לך כמי שמדבר את השפה הטורקית כשפת אם, מאוד התרשמתי לטובה ממך. תודה רבה. אכן, קיליצ'דאראולו, אכן, אכן. אני חושב שזה עדיין מוקדם להגיד, האם אנחנו יכולים להיפרד מארדואן. ארדואן מן הסתם הפך את טורקיה כמין הסתם מדינת מפלגתו. הוא השתלט על בתי משפט, הוא השתלט על הצבא, משטרה, כוחות שומרי השכונות ומה לא. ולכן אני מציע שאנחנו ניזהר מאוד לפני שאנחנו נתחיל להפיד אותו. והיום בלילה בסביבות 12 או משהו, ככל הנראה אפילו אולי מוקדם יותר, מקבל את התוצאות, וזה בעצם סימן שאלה אחד גדול. האם פתאום אנחנו נגלה שהוא יגיד שהוא ניצח, למרות כל הסקרים כעת מעידים נגד זה, וזה בעצם עלול להוביל את האופוזיציה כמובן לצאת לרחובות, או לחלופין, אפילו אם הוא יצא, אפילו אם הוא יפסיד, הוא עלול לא לקבל את התוצאות ועלול להזמין את תומכיו לרחובות, וזה בעצם התסריט החלורת מזיזן. כלומר, עוד לפני שנדע אם הוא מקבל את התוצאות או לא, שזו שאלה מצוינת כשיש דיקטטור שכבר, כמעט דיקטטור ששולט במדינה כבר 20 שנה, בוא נדבר באמת על כך, היו כבר בעבר מערכות בחירות שבהן נראה הסקרים היו קרובים, נראה היה שהוא בפיגור או ממש צמוד למועמד אופוזיציה זה או אחר, ובסוף הוא ניצח, אפילו ניצח לפעמים בגדול, בניגוד לסקרים. למה הפעם כולם מדברים על מערכת הבחירות הזאת כשונה? זה איחוד המפלגות נגדו? א', איחוד המפלגות נגדו, ובפוליטיקה הטורקית יש איזשהו חוק לא כתוב. מי ששולט באנקרה ומי ששולט באיסטנבול, בעצם שולט בכל טורקיה. מה אני מנסה לומר? ראינו ב-2017 היה משאל עם כדי להעביר את טורקיה משיטה פרלמנטרית, משיטה נשיאותית, למרות התוצאה הסופית שהוא אז זכה בניצחון עם פער אחוז אחד בלבד, ראינו שהוא איבד את איסטנבול ואת אנקרה. מאוחר יותר, 2019, ראינו שהוא גם איבד את שתי העיריות האלה. ההיסטוריה הטורקית מלמדת אותנו, ברגע שאתה בעצם מפסיד בשתי המחוזות, אז אתה בעצם גם מפסיד בבחירות הכלליות. תמיד זה מה שקרה, כי מן הסתם הריכוז האוכלוסייה בעצם נמצא במערב טורקיה, בצפון מערב טורקיה, והפריפריה איפה שהוא מאוד חזק, אז פחות אנשים חיים. אוקיי, ושאלת למה בסופו של דבר הפעם זה יכול להיות שאנחנו יכולים בעצם לראות את מפלתו. הסיבה היא כמובן ההידרדרות של הכלכלה הטורקית. כשארדואן עלה לשלטון, דולר אחד היה שווה 1.1 לירות טורקיות. כיום דולר אחד שווה יותר מ-19 לירות. אוקיי? אז זה בעצם מעיד על שחיקה של הכוח הקנייה של האזרח הטורקי פשוט. כן. בנוסף, ראינו במהלך רעידת האדמה, הוא לא סיפק את הסחורה. כוחות החילוץ הגיעו למקום האסון אחרי 48 שעות. הרבה אנשים פשוט נהרגו כשאנשים בעצם מבחוץ שמעו את קולם שהם היו חיים, אבל אחרי 48 שעות כשאף אחד לא הוציא אותם אז הם נהרגו שם. אז יש פה כל מיני כישלונות. עד היום הוא נשען על שתי הקדנציות הראשונות שלו, על העשור הראשון שהוא הביא סגשוג ופרויקטים של תשתית לרחבי טורקיה, שהוא באמת עשה עבודה מצוינת, אבל העשור השני זה די שנוי במחלוקת, והוא כעת במקום להישען על כלכלה, למשל אתמול הוא סיים את הקמפיין שלו באיה סופיה. איה סופיה
היא הייתה כנסייה. שהוא החזיר אותה להיות מסגד. בדיוק, בדיוק, אבל הייתה כנסייה, לאחר מכן הפכו אותו בתחילת הרפובליקה למוזיאון, וארדואן הפך אותו עוד הפעם למסגד. אז אני בעצם רואה שהיה סופיה ככל נראה, החל מהבחירות של היום, זה יהפוך עבור פוליטיקאים טורקים שמרנים כסוג של כותל שלנו. אז אמרנו, חייבים 50%, נכון? אחרת יש סיבוב שני, ויש עוד מועמדים חוץ מארדואן וקיליצ'דרולו. יש רק מועמד אחד בלבד בשם סינן אוהן, שהוא צפוי לקבל אולי כשני אחוזים, אז אני לא חושב שהוא בעצם יכול ישנה פה איזשהו את הכללי המשחק, ואני גם יכול להגיד שבגללו טורקיה תלך לסיבוב שני, כי המועמד הרביעי מוהרם אינג'ה הוא כבר ירד מהמרוץ בעקבות איזשהו שערוריית מין שהייתה אמורה לצאת לאור בגלל הרשתות החברתיות, אז הוא בדקה 90 נכנע ללחצים ולאיומים והוא פרש. אז היום נדע אם האופוזיציה כן תוכל להשיג יותר מ-50%, אז פנינו לטורקיה חדשה, אבל גם לא לשכוח עצם העובדה שהנשיא החדש גם חייב להתמך על ידי הפרלמנט. כלומר, נכון, כל טוב יפה, נניח אם קיליצ'דרולו מנצח, אבל אם מפלגתו תהיה חלשה, אזי הוא יהפוך להיות בובה של המפלגות השותפות שלו. כן. ששתי המפלגות, למשל, יש לנו שם שתי מפלגות מאוד אנטי-ישראליות. אז האם אנחנו נוכל לשמר את הנרבון היחסים תחת קיליצ'דרולו? אם הוא היה שולט לבדו, התשובה הייתה ברור שכן. יותר נוטה לכיוון מערב, אבל אם הוא יהיה מאוד חלש בפרלמנט, ואם הוא חייב בעצם לרצות את שני השותפים האלה, אזי אנחנו עלולים לראות חיקוי רע של ארדואן. כן. טוב, האמת היא שלקראת הבחירות וגם לקראת השיחה איתך, התכוננתי אתמול, ראיתי סרט תעודה מרתק של צ'אנל 4 בבריטניה על ארדואן, ולמדתי שם המון המון דברים שלא ידעתי, למשל שהוא גם היה ראש עיריית איסטנבול קודם, ושהוא נחשב ראש עיר מאוד מוצלח, שממש שיפר לה את התשתיות, וגם בתחילת הדרך כראש ממשלת טורקיה הוא היה מצוין, ואז הגיע האימות המפורסם בכיכר טקסין, בגזי פארק באיסטנבול, בסוף הוא הצליח לבנות שם את מרכז הקניות? עוד הפעם, בבקשה. הוא הצליח מה? בסוף לבנות את הקניון בגזי פארק? לא. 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 הוא לא הצליח, וזה בעצם אחד אפשר להגיד התבוסה שהוא בחיים לא יכול לשכוח עדיין, ומבחינת טורקיה זה בעצם מעיד על קו פרשת המים. בעקבות המאומות דאז, זה אולי הדבר היחידי שהוא רצה משהו ולא הצליח להגשים. אבל מול גזי פארק הוא בנה את המסגד הגדול על כיכר טקסין, שזה בעצם היה הפנטזיה הגדולה של כל איסלאמיסט בטורקיה. הם תמיד אמרו ברחבי אירופה, כשאנחנו מבקרים באיזשהו עיר, אנחנו תמיד רואים את הקתדרלה הגדולה ביותר של העיר בכיכר המרכזי. למה באיסטנבול, כשהאירופאים יגיעו, למה שהם לא יראו איזשהו מסגד? ו כן. באמת זה, יש פה איזשהו פרדוקס, בכיכר טקסין, באלכסון, יש כנסייה, אז שם הייתה כנסייה ולא היה מסגד, אז תחת ארדואן, עכשיו גם היום יש לנו מסגד, אכן כך. טוב, נחכה לתוצאות הלילה בערך בחצות, נדע אם הולכים לסיבוב שני, אם יש הישג לאופוזיציה, אם ארדואן מקבל אותן. דוקטור חי איתן ינורג'ק, אוניברסיטת תל אביב, ינורג'ק, סליחה, אוניברסיטת תל אביב, מכון ירושלים, לאסטרטגיה וביטחון, תודה רבה, בוקר טוב שיהיה. תודה לך ואין עליך על שמות טורקים. כמל קיליצ'דרולו? כמל קיליצ'דרולו, אכן. קיליצ'דרולו, תודה רבה. כמל קיליצ'דרולו. יכול להיות שאנחנו נצטרך לשנן את השם הזה מהלילה.